עכשיו יש לי שקט. אבל שהכל התחיל, רגע אחרי שההורים שלי נהרגו בפיגוע באלת, הרעש היה בלתי נסבל. דרך אגב, זה לא הפיגוע של ההורים שלי. זה הפיגוע של אסנת. זה מה שנקרא חופשה פיצוץ. האמת היא שהם בכלל לא אהבו את אלת. הם היו בפגישה בסיני עם אנשי רוח מצרים. אתה הכרת אותם? אני הבן שלהם. אני מצטער, אני לא התכוונתי. בסדר, קיץ עכשיו, בכל מקרה אילת מפוצצת. תגיד, אתה לא מפחד לנסוע באוטובוסים? לא, כי אני רואה שאתה מחכה פה לאוטובוס. האמת היא שאוטובוסים זה המקום היחיד שבו אני לא שומע אותם. את מי? צרצרים. אני שומע בראש שלי צרצרים. הפסיכולוגית שנתנו לי אמרה שזה סוג של תופעה פוסט-טראומטית, שזה הדרך שלי להתמודד עם הטראומה. היא המליצה לך לעלות על אוטובוסים כדרך התמודדות עם הטראומה. נשמע לי קצת מסוכן, לא? זה המצב פה ברגע, לא? וואלה. יכול להיות שיש לי פתרון אחר. פתרון למה? טראומה שלך. הביא אותי למועדון, אין לי ממש מצב רוח במסיבה עכשיו. זה לא בדיוק מסיבה. אתה זוכר כמה אנשים נהרגו אתמול בדרך לאשדוד? לא רואה חדשות. 5. קטע פסיכי, אה? הצליחו לשפר את מעצבו, והוא הוגדר כעת בינוני, כשככה הגדרות הרפואיות כאן, אבל בסך הכל אין יותר מסכת במהלך היום יצאו את מצב הפצועים, ולגבי הפצועים אינו שקטו בחרדה, וכאמור אחד מהם נפטר בשעה האחרונה כאן בבית החולים. ככה המחיר הגבוה כל כך של הפיגוע הרואה הזה, רק כה ידענו על 17. מה אמרו על פיגועים? כן. מה, כמה אנשים יהרגו בפיגוע הבא? כרגע, כרגע. רוב האנשים פה הם בדיוק כמוך. אתה רואה את זה? ההורים שלנו נהרגו בפיגוע בנתניה. אתה רואה את זאתי? בוא תכיר אותה. אסנת, מה קורה? זה עידו, תכירי. אתה... ההורים שלי נהרגו בפיגוע באלת. אלת הייתה הפתעה.
אף אחד לא ציפה לאלת. אחרי אלת אנשים נמרו על כל מקום. ממש קטע מסודר כל העסק הזה. 20 שניות אחרי הפיצוץ, ראיתי אנשים... תראה, גם אחרי שאחותי נהרגה בפיגוע, זה היה נראה לי מוזר להמר על פיגועים, אבל... זה באמת הדבר היחיד שעזר. אנחנו לא עושים פיגועים, אנחנו רק מאמרים עליהם. תנסה את זה, זה מזכך. לא יודע, לא נראה לי כל הקטע הזה. מה, אתם איזה קאט? אני יודע שזה נשמע לך קצת מוזר. אבל תחשוב כמה פעמים ראית פיגוע בטלוויזיה. ואתה אמרת עם עצמך בלב איפה יהיה הפיגוע הבא, ולמה? כי אתה אומר לעצמך שאם הפיגוע הבא יהיה בתל אביב, בקו 5, אז אתה לא תעלה עליו. אתה נמשך לזה אוטומטית, אתה מנסה למצוא היגיון. שטויות, אי אפשר למצוא בזה היגיון. תנסה, זרוק שם שלי. עזוב, אין לי מושג. אנחנו נמשיך ונתקל אתכם. סתם, תזרוק. תגיד, מאיזה פיגוע אתה בכלל? ההורים שלך, האחיות שלך, פאקינג סבא וסבתא שלך. באיזה פיגוע הם נהרגו? אני? אני סתם סבות. אני זוכר כשהייתי ילד, ראיתי עם ההורים שלי בטלוויזיה איזו כתבה על הימורים בישראל. אבא שלי אמר שבניגוד למדינות אחרות, אנשים שמכורים להימורים בישראל לא מכורים לאדרנלין שבזה. זה יש להם פה מספיק. תחושה שלרגע אחד הצלחת לנצח את הגורל, את אלוהים או איך שלא תקרא לזה. זו תחושה כל כך חזקה, שהיא הופכת להיות סיבה ממש טובה לקום בבוקר בשבילה. במיוחד שאתה מרגיש בקיצור, הייתי חייב לראות אם זה עובד. אנשים שעברו טראומה כמו שלנו יכולים להבין את זה. נשבעת לך, אם לא היו פיגועים, הייתי עושה אחד בעצמי. כסף שלך מהאימור. עזוב, זה בכלל לא מעניין אותי. העיקר שהצרצרים האלה נפסקו. זה אימור שלך. אני רק מילאתי את הטופס. אני לא יכול לגעת בכסף הזה, הוא שלך. יש לי שקט. יש לי שקט בראש, אתה לא יודע מה זה. אני אפילו לא צריך לעלות יותר על אוטובוסי. ידעתי שזה יעזור לך. אלומת אש אדירה שפורצת לשמיים. ראיתי משהו אף, אני לא יודע מה זה. זה גדול. ניסיתי לאנשים פצועים ש... לפי החישוב שלי עשינו משהו כמו... 60,000 שקל. זה רק בחודש האחרון. הלו, אני מדבר איתך. הולך לאמר עוד פעם. לפני שעה חזרנו לאימון, מה קורה לך? יאללה, יאללה, עזוב אותך, בוא לך לשתות, נו. אחי, אתה לא מבין, אני פיצחתי את הקטע הזה של הפיגועים, אני יודע ביוק איך, מתי, כמה ולמה. בן אדם, אני פאקינג סייקי. אתה לא אמור אבל להנות מזה כל כך, זה רק בשביל להקל את הסבל. אתה נהיה מכור. אני לא נהנה מזה, זה רק מבחוץ. בפנים אני מה זה סובל. וואי, וואי, אתה נדפקת לגמרי. אני נדפקתי, אתה נדפקת, אנחנו נדפקנו, כולם דפוקים במדינה הזאת.
אז פה אתה גר? אחי, זה הבית של ההורים שלי. בנייה ערבית. יפה, לא? אמר לי איש בכיר אחר של חמאס שאיננו מרשה לי, בכיר מאוד, שאיננו מרשה לי לצטט את שמו, אמר לי, אני חושב, אנחנו טלוויזיה, לפחות לרגע. חמאס לא מגיבו. השייח אחמד יפין אמר לי, בשעות אחר הצהריים, הוא אומר לי, אני לא מאמין בעצם, בנתון שלי, אני לא מאמין. אתה מגזים זה בדיוק? רשע, הנה זה בא. עלת הפיגועים הקשים מסתמנת פריצת דרך במגעים עם הרשות הפלסטינית. זאת לאחר ששני הצדדים הגיעו להסכמה לגבי יישום מפת הדרכים. שני הצדדים הסכימו כי זו הדרך שתוביל לסוף הסכסוך, ואולי אף להסכם שלום. מה הסכם שלום עכשיו? מה? אני אמרתי על פיגוע. אמש מאושפזים עדיין בבתי החולים. מה קורה לך? תרגע! עצור! סתם שרות. הוא לא מבין. מבחינתו זה היה מקסימום הפסקה זמנית בתזרים המזומנים השבועי שלו. אבל אני הייתי צריך להתמודד עם צרצרים שתשים לי באלף כמש בתוך הראש שלי. ובתכלס, זה לא שלא רציתי שיהיה שלום. מי לא רוצה שלום? ההורים שלי התפוצצו לאלף חתיכות בדרך לשלום. אבל הצרצרים המזדיינים האלה הרגשתי שהם אוכלים לי את המוח מבפנים. חצי נשמר, זהו שבוע שני ללא פיגועים. אפשר סוף סוף ללכת בבטחה ברחובות. שנשמע בלב ירושלים, דווקא כשחשבנו שהפיגועים מאחורינו, הנה זה קורה ככל הנראה פעם נוספת, בלב העיר. אנחנו רואים עכשיו לכתבנו שנמצא במקום הפיגוע. אני מוקפת בכוחות משטרה גדולים, והייתי אומרת ש... בן אדם, חזרו הפיגועים. כן, שמעתי. אבל מה שלא שמעת, זה שאוסנת נהרגה בפיגוע הזה. היא על אוטובוסים, כבר לא תאמין. הכל נראה ברור פתאום. הכל התבהר. זה הפיגוע של אוסנת. חזר לי השקט לראש. יש לי שקט, וככה זה הולך להישאר. יום אותם
נחזיר אל קו ההתחלה ושוב אתה חולם כילד ושוב אתה